שלום לכולם, אנחנו נתחיל את השיעור בספר שמואל ב', פרק י"א. ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלאכים, וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, והשחיתו את בני עמון ויצאו על רבה, ודוד יושב בירושלים. ויהי לעת ערב, ויקום דוד מעל משכבו, והתהלך על גג בית המלך, וירא אישה רוחצת מעל הגג, ואישה טובת מראה מאוד. וישלח דוד וידרוש לאישה, ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה חיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקחיה, ותבוא אליו, וישכב עמה, והיא מתקדשת מטומאתה, ותשוב אל ביתה. ותער האישה, ותשלח, ותגד לדוד, ותאמר, הרע אנוכי. וישלח דוד אל יואב, שלח אליי את אוריה חיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו, וישאל דוד לשלום יואב, לשלום העם, לשלום המלחמה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו מסעת המלך. וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו, ולא ירד אל ביתו. ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, הלא מדרך אתה בא, מדוע לא ירדת אל ביתך? ויאמר אוריה אל דוד, אהרון וישראל ויהודה יושבים בסוכות, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, חייך וחיי נפשך אם יעשה את הדבר הזה. ויאמר דוד אל אוריה, שב בזה גם היום ומחר יש לך. וישב אוריה בירושלים ביום ההוא ומחרת. ויקרא לו דוד ויוכל לפניו, וישק וישקרהו, ויצא בערב לשכב במשכבו עם עבדי אדוניו, אל ביתו לא ירד. ויהי בבוקר ויכתוב דוד ספר אל יואב וישלח ביד אוריה, ויכתוב בספר לאמור, אבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה, ושבתם מאחריו וניקב המת. ויהי משמור יואב אל העיר, ויתן את אוריה אל המקום אשר ידע כי אנשי החיל שם, ויצאו אנשי העיר וילחמו את יואב, ויפול מן העם מעבדי דוד, ויאמות גם אוריה חיתי. וישלח יואב ויגד לדוד כל דברי המלחמה, ויצב את המלאך לאמור ככלותך את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך, והיה אם תעלה חמת המלך ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם, הלא ידעתם את אשר יראו מעל החומה, מי הכה את אבימלך בן ירובשת? הלא אישה השליכה עליו פלח רכב מעל החומה וימות בטבץ, למה ניגשתם אל החומה ואמרת גם עבדך אוריה חיתי מת? מלך המלאך ויבוא ויגיד לדוד את כל אשר שלחו יואב, ויאמר המלאך אל דוד, כי גברו עלינו האנשים ויצאו אלינו השדה ונהיה עליהם עד פתח השער, ויהיו אמורים אל עבדיך ועל החומה וימותו מעבדי המלך, וגם עבדך אוריה חיתי מת. ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל ירא בעיניך את הדבר הזה, כי כזו וכזו, כזו וכזה תאכל החרב, אחזק מלחמתך אל העיר והרסה וחזקהו. ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותספוד על בעלה. ויעבור אבל, וישלח דוד ויאספה אל ביתו, ותהי לו לאישה, ותלד לו בן, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני אדוני. עד כאן התיאור של החטא של דוד עם בת שבע ואוריה. חטא כבד מאוד. קשה לראות את הדברים. חטא כבד וגם עונש מאוד כבד. דוד סבל עד סוף ימיו מכאן ואילך בגלל החטא הזה. דוד, אמרו חמים, הצטרה חצי שנה, היה מצורע, יצא מחוץ. מחוץ למחנה, מחוץ לירושלים, פרשו ממנו סנהדרין. אחרי זה 13 שנה היה חולה על משכבו. וכל אויביו אמרו, נו, מתי כבר ימות? מתי ימות? ודוד לא מת, הקדוש ברוך הוא סלח לו, דוד עשה תשובה גדולה מאוד, הוא סלח לו. אבל לא לפני שהוא שילם על זה הרבה מאוד, הרבה מאוד, הבנים שמתו לו כנגד מה שהוא הרג, והבן שלו מרד בו ושכב את האנשים שלו וטימא אותם.
חטא קשה. והשאלה שעולה כאן, השאלה בולטת כאן, איך קרה דבר כזה לדוד המלך? נכון, ברור שיש בחירה חופשית, ובגלל זה יש עונש, אבל השאלה עדיין קיימת, איך היא? דוד, שהוא בחיר השם, כתוב עליו, והשם עמו, ואיך ייתכן שהגיע לידי מצב, לידי מעשים כאלה? החטא הזה מחולק לארבעה חלקים, ואנחנו נדבר על שני חלקים מתוכו, ואת החלק, אם הבאים נדבר בעזרת השם פעם פעם, אם אני אחלק אותו לו שני ארבעה חלקים, שניים כחטאים בידי שמיים, שניים כנגד, חטאים כנגד, בנגד אדם, בן אדם לחברו, חטא בן אדם לקונו, זה בעצם לומר שני דברים, אחד אשת איש, שאני מדבר על זה, אם יש מוחד של אשת איש, יש בזה נוכל אולי סתירות או אין סתירות, נראה, נדבר על זה. וגם חטא קשה, שבעצם של הריות, של חטא, גם אם היא לא אשת איש ממש, אבל יש פה נטייה אחרי יצר של הריות, נטייה קשה. ויש שני חלקים של בן אדם לחברו, שזה הריגת אוריה החיתי, ובעצם כבשת תרש, כמו שנראה בהמשך, כאילו, לקחת את אשתו, גם אם הוא נתן לגט, הוא לקח את אשתו, הוא הולך ללחמה, הוא לקח את אשתו. יש פה בעיה של כביכול כבשת תרש. אז כמו שאמרנו, נדבר על השני החלקים הראשונים של החטא הזה. אנחנו נתחיל מכמה שאלות וכמה הערות בפסוקים, ואחר כך ננסה לרדת לעומק הדברים. הנקודה אחת, שכמו שנראה בהמשך, בפרק הבא, שהשם שלך את נתן להם דוד, מה שהוא עשה, יש כאן התעלמות מוחלטת מאיסור אשת איש. וגם מהנקודה של היצר של הריות, למה נטית אחרי היצר הרע, הריות, לא מדובר על זה בכלל, מדובר רק על הריגת אוריה, וכמו שאמרתי, לקיחת אשתו בתור כבשת הרש, לא כאשת איש, אלא לקחת את אשתו מתחת היד שלו, כשהוא במלחמה. אבל התעלמות בעצם מהנושאים האלה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, אשת איש ונטייה אחרי יצר של הריות, כאילו התורה, הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתו בכלל על הדברים האלה. מה זה אומר? זה להבין. אם נסתכל על מה קורה מהזווית של בת שבע, אז איך כתוב כאן בפסוקים? כתוב ככה, וישלח דוד מלאכים, ויקחיה, ותבוא אליו. על פניו, זה נראה כאילו, גם אם זה היה התחילה באונס, בסוף זה היה ברצון. אם נקביל את הדברים האלה לשרה ולאסתר, אתה לשרה, ותוקח האישה בית פרו, לוקחים אותה, כאילו היא חפץ. לא כתוב כמו כאן, ותבוא שרה אל פרו. כאילו, משמע, משהו מרצונה. פה כתוב, ותבוא אליו, משמע צד של רצון ממנה. גם אסתר כתוב, פעמיים, וכן, ותלקח אסתר לבית המלך. זה מוזכר פעמיים, ותלקח ותלקח, לא כתוב, והיא באה, ותבוא אל חשבירוש. כאילו נלקחה, בעל כוח, ודאי, הכל נעשה בעל כוחה. אבל כאן נראה שהיה כאן איזה מימד של רצון מצד בת שבע, ואנחנו ננסה להבין את הדברים. גם הסגנון שקר, כאשר דוד רואה מלמעלה אישה רוחצת, כמובן איזו תקלה מסוימת, זה לא אמור להיות כזה דבר שאישה יראו אותה, שדוד, מי שהולך על הגג של הארמון, יכול לראות את בת שבע מתרחצת על הגג. הייתה איזה מין, ודאי איזה מין דבר שלא היה מכוון, אבל דוד ראה אותה כשהיא מתרחצת. הוא שואל, מי זה האישה הזאת? ואומרים לו, הלו, זוהי בת שבע בת אליעם, מה זה הסגנון? הלא זו, מה משמע? שיוכיר אותה לפניכם. לא, הרי אתה מכיר אותה, זו בת שבע. מה משמעות הדבר שדוד הכיר את בת שבע לפניכם? ככה זה ממש פשט. הכיר אותה לפניכם. מה? הוא היה ידע, כן, הוא הכיר, כאילו הוא הכיר את האישה. הכיר אותה, זה בת שבע בת אליעם. יש תוריה, תוריה ודאי שהוא הכיר.
מה זה אומר הדברים האלה? ננסה להבין את, את הדברים האלה בהקשר הזה שאנחנו ננסה להבין, אז איך קרה שדוד חטא את כל החטאים הללו. אנחנו נתחיל בגמרא בשבת, גמרא מפורסמת בשבת, שאומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. הגמרא מביאה כמה דיוקים בפסוקים, שדוד לא חטא באשת איש. כלומר, אחד הדברים שהזכרנו עכשיו, שבאמת הנביא לא אומר לו, איך באת אשת רעך? הוא לא אומר לו את זה בכלל. למה כל אומר דוד חטא, הכוונה באשת איש, אינו אלא טועה? כי היו נותנים גט, כמו שאומרת הגמרא כאן. גט היו נותנים, למה היו נותנים גט? כדי שלא יהיה עיגונה, או בעיה של, כן, מלחמה, או שלא טיפול לפני יבם, או כדי שלא יחשוב אדם באשתו כל הזמן. משהו כזה, מאוד מלחמה לשמה, לשם הגנת עם ישראל, כבוד עם ישראל. יש מחלוקת בין רש"י ותוספות, האם זה גט שנשא באופן מוחלט, או גט על תנאי. יש פה סוגיות מאוד הלכתיות שאנחנו עסקנו בהן הרבה מאוד בשיעורים בעיון. אבל זה לא הנושא שלנו כל עכשיו, אנחנו עוסקים בשיעור בתנ"ך, לא בגמרא בעיון. על כל פנים, היה כאן איזה גט שניתן. גט שניתן, לכן הוא לא חטא באשת איש. הרמב״ם מובא בתשובת הבן שלו, רבי אברהם בן הרמב״ם. אומר אבא מרי, שאוריה חיתי היה גר תושב. מה זה אומר גר תושב? גוי. ואין לא קידושים בבת ישראל. כן, גם מן הסתם בסגנון הזה, כן, אוריה חיתי, קוראים אוריה חיתי. כן? אם הוא גר שהיה בחטא, לא אומרים לגר, אתה מזכיר לו, אתה מגיע מהאומה הזאת. אסור להזכיר את זה. גר לא תנו אותו, אסור לצייר את הגט. לקרוא לו על שם האומה שלה, שהוא בא ממנה כשהוא היה גוי. הוא אומר, גר תושב. אבל איך זה להסתדר עם הגמרא כאן? גר תושב, גמרא, כן, ליקוחין, יש לך בליקוחין, אומרת הגמרא, שלקחת, יש לך ליקוחין. יש פה שתי שיטות בגמרא. שיטה אחת אומרת בגלל גט, שיטה שנייה אומרת סתם, לא מוזכר מה הסיבה. ליקוחין יש לך בה. באמת? היא נחשבת אשתך, כן? היא לא אשת איש, אדם שבא על אשת איש, היא אסורה לבעל ולבועל. אסור לשאת אותה לאישה. אם הוא יישא אותה לאישה, צריך לגרש אותה. אבל בת שבע לא הייתה נשואה באמת לאוריה, כי היא הגרת עכשיו. אבל הוא בא לשאול שאלה אחרת, איך זה יכול להיות שבאמת אוריה היה גר תושב? זה אולי סותר לנו גמרא במסכת קידושין. מה כתוב בגמרא במסכת קידושין? הגמרא אומרת, בדף עין וב, אומרת הגמרא, כן, כל מי שבחילותיה של בן דוד היה מיוחס. לא נתנו לכל אחד להילחם. לא שולחים למלחמה אדם שהוא, אתה לא יודע אם הוא גוי או יהודי. הוא יהודי חייב להיות ומיוחס. יהודי מיוחס. למה? כדי שתהיה, אומרת הגמרא, זכות אבותם מסלייתם במלחמה. ואז הגמרא שואלת שאלה. ואיקה, רואים בגיבורים של דוד המלך, צלק העמוני, מהמון, לא מיוחס. כלומר, מה אליו דעתי מהמון? הוא גר מהמון? הוא אומר, לא, דעתי בהמון, לא, הוא רק ישב בהמון, הוא לא הוא גר מהמון. ואיקה, הוא ריח איתי. הנה, הוא ריח איתי. גר. איך אתה אומר שהוא, כל האחרים, כל האחרים היו מיוחסים? ואתה אומר, לא, הוא לא בא מחטא, הוא ישב בחטא. שואלת הגמרא, ואיקה איתי הגיתי? פה אומרת הגמרא, איתי הגיתי? בא מגת, מפלישתים. פה אומרת הגמרא, אתה לא יכול לומר שהוא בא מגת. כי אנחנו יודעים
בהמשך נראה שדוד המלך לקח את עטרת מלקום במלחמת עמון, וזה מין כתר של שעשו לעבודה זרה, מלקום שזה שיקוץ מואב, שיקוץ בני עמון. שאת גמרא, איך מותר לקחת? גמרא, איתג איתי ביטל את זה. זה המסורת החכמים, איפה ידעו את הדברים? יש מסורת, קבלה, שאיתג איתי ביטל את עטרת מלקום. זאת אומרת, הוא היה גוי. זאת אומרת, אז אין סתירה בעצם בין אוריה חיתי, בגלל שהגמרא מוכיחה, אפשר לומר, לפי הרמב״ם חז רבה, שבאמת יכול להיות שהיו שמה, היו שמה מי שלא היה יהודי מיוחס. בואו נראה יותר מזה, מה שנראה בפסיקתא. הפסיקתא, שלא הבאתי אותה כאן עכשיו, אבל פסיקתא רבתי מעירה לנו על מה שכתוב בפרק כף דלת, פרק כף ג', פרק כף ג', שמואל ב', פרק כף ג', תפתחו. סוף פרק כף ג' מונים כאן את הגיבורים של דוד המלך. כמה גיבורים היו לו? 30 כן, 30 וכמה גיבורים. והכתוב מונה את הגיבורים שלו. בסוף כתוב כך, אז הוא מונה את הגיבורים, יש שם את הרשימה, כן, אבל סופרים אותם ולא מוצאים 30 גיבורים, מוצאים 17 גיבורים. איפה כל השאר? אומר הפסיקתא, הם כולם מנויים בדברי הימים, יש שם בדברי הימים רשימה ארוכה יותר. עכשיו, הוא אומר, למה, הוא שואל הפסיקתא, למה הפסיק באמצע הגיבורים? כי הגיבור האחרון, כתוב, מי הגיבור האחרון? אוריה חיתי. כל, כן, כל 37, 37 היו סך הכל. אבל אין פה 37. אוריה חיתי, למה? כתוב, ויוסף אף השם לחרות בישראל. כיוון שהגיעו לאוריה חיתי, חרה אף השם בישראל. זאת אומרת, דוד לא היה בסדר שלקח את אוריה חיתי למלחמה איתו. שאלה, כך כתוב, לא מוזכר למה באמת דוד לקח את אוריה חיתי למלחמה, כן? הוא לא, כן? אנחנו בכלל אמרנו עכשיו שהוא בכלל, כן? הוא היה גר תושב, לא רק שלא היה מיוחס, הוא היה גר תושב, רק הוא לא עובד עבודה זרה, אבל הוא גוי. לא כתוב למה הוא עושה את זה, אבל במדרשים הקטנים אולי נוכל לפתור את הבעיה. מה יש לנו במדרשים הקטנים? יש שני סגנונות, אני מכיר את זה, יש במדרשים הקטנים, ויש גם כן, זה מוזכר בספר כלי יקר של, לא הידוע, של הרב לניאדו, שהוא כתב, הוא ציטט במדרשים. מה הוא ציטט במדרשים? משהו קשור לאוריה חיתי. אומר שמה ככה, אוריה חיתי היה נושא כליו של גוליאת. כאשר גוליאת יצא למלחמה, כתוב ומפורש במקרא, שנושא הצינה הולך לפניו. מישהו מרים את הצינה לפני גוליאת, את המגן. כאשר עשה דוד אותו מעשה, הוא היכה אותו בכלא, וגוליאת נפל על פניו. בא דוד לכרות את הראש של גוליאת, והוא לא מצליח להוציא את החרב. או את החרב, או את הכובע. הכובע סגור, הקסדה סגורה על הראש שלו טוב, או את החרב. והוא לא מצליח לשלוף את החרב. ועכשיו גוליאת רק היה המום, אולי התעלף מהמכה שהוא חטא במצח, מהאבן, אבל הוא יכול להתאושש ולקום. ודוד אין לו בידו כלום, אין לו חרב ואין לו חנית, רק קלע וחלוקי נחל. והוא רוצה לשלוף את החרב של גוליאת כדי להרוג אותו. והוא לא מצליח לשלוף את החרב. ונמצא שם גם אוריה חיתי. ואומר לו, אומר לו, אומר לו, כן, צריך להזדרז, כמו שאמרנו, כן, תעזור לי לפתוח את החרב, ואני אתן לך בת ישראל, תבוא אלינו. ואוריה עושה את הדבר הזה.
והוא שולף את החרב והורג את גוליית. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה? בנות ישראל הן ברשותך? אתה יכול להבטיח לו לגוי שאני אתן לך בת ישראל? חייך אישה אחת ברשותך, אשתך. אותה אתה יכול לתת. באמת, דוד המלך היה שטחן של אוריה ובת שבע. הוא נתן לו את אשתו. בעצם מי שאמורה להיות אשתו. אז אולי בגלל זה דוד לקח את אוריה, כן, על מה שעשה לה את הטובה וזה וכו', הכניס לו למות שאוריה בעצם לא רצה ממש להתגייר. ורק נהיה גר תושב. לקח אותו למלחמה, הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו על הדבר, כמו שראינו. לכן, הנה עוד מטעם אחר, מסיבה אחרת, כאן הייתה כאן העניין הזה, שבעצם אין ליקוחין לאוריה, כן? הוא גר תושב. ולכן, בת שבע בעצם לא נשואה לו באמת. לא נשואה בעצם לאוריה. אבל, כן, איך שנראה, מנסה לראות עוד דבר מזווית אחרת. יש לנו בספר הזוהר, אנחנו צריכים להזדרז, שוב שלקחת שלושת ושעה. בקצרה, אני אקרא בקצרה כי אין לנו הרבה זמן. יש לנו בספר הזוהר, הבריכות, דוד המלך אומר, לולא עזרת לי, כמעט שכנה אדומה נפשי, כך אומר דוד המלך. והיה כאן דבר שחריג שלה, אני לא מכיר אותו בשום מקום אחר, שהיה קטרוג על דוד המלך בשמיים, דומה, מקטרג על דוד המלך. אמר לו, מרא דעלמא כתיב, איש כי ינאף את אשת איש, דוד המלך. ודוד קלקל, ומי שמלמד סנגוריה על דוד המלך, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. אני רוצה לקרוא לדוד המלך. יש כאן איכות, דברים שאני לא נקרא אותם פשוט בקוצר הזמן. יש פה איכות גדולה מאוד. ובין השאר, כתוב כזה דבר, אומר, דוד, אומר לקדוש ברוך הוא לזה, שבאמת, אוריה לא קרב לבת שבע. לא קרב אליה בכלל, הוא היה סריס. היא לא הייתה בריאון, היא הייתה בתולה. הייתה בתולה. ולמה הוא היה סריס? הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לאוריה לטמא את אשתו של דוד המלך. לכן, זה גם מסביר לנו גם עוד דבר, למה בת שבע בעצם הסכימה לעזוב את אוריה. לא רק שהוא גם אולי הוא גר, גר תושב, אם בכלל, אולי בכלל יהודי, לא יהודי, לא כלום, ולא גר, גם הוא סריס. מה סתירה? הוא סריס, והיא... כדי כוונה, מה? לא חייה, תשים לב שבעצם מה שהיה קורה, אנחנו לא מכירים את המצב הזה, אבל כל בזמן שהבית מקדש קיים, יש קודשים ויש תרומה. אבל גם אדם מקריב קודשים, קודשים כאלה הוא יכול לאכול, בעצמו יש תרומה ומעשר שנים, הוא חייב להתאר. כל אישה אתה ניתרת עם תומתה, גם רווקה. הכל פונים, זה גם נותן לנו, מסביר לנו את העניין הזה, למה היא הסכימה את הדבר הזה לעשות. ואני פשוט, אני רוצה לקצר בקוצר הזמן, כן? איך דוד המלך חטא בחטא הזה. אז קודם אמרנו, הנה, אשת איש, אין אשת איש בכלל, מכמה טעמים. אין אשת איש, או גט, או בגלל שהוא הגר תושב, או בגלל שזה, הוא היה סריס, וזה מה זה אומר לנו מבחינת... מחמת בת שבע, מקח טעות. אם הוא אשת איש, אז זה מקח טעות, אין קידושין. גם הטעם הזה. אז היא לא אשת איש בכלל. אבל מה קורה עם חטא של עריות? דוד המלך מבקש, אני פשוט נגיד הכל בעל פה במהירות, דוד המלך מבקש, בקדוש ברוך הוא ניסיון, בחני אשב ונסני. הקדוש ברוך הוא אמר, לא, אני אותך לא מנסה, תבחן אותי. אני אבחן אותך בעריות. ודוד המלך חוטא בעריות, ודוד המלך אומר לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי, למען תצדק בדברך. מה פוש למען תצדק בדברך?
שלא היה ראוי דוד לאותו מעשה. כלומר, מצד עצמו, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה. הוא, ליבו חלל בקרבו, הוא ברמה מאוד, הוא חדית מאוד מאוד גבוהה, ביטל את העץ הרע מתוכו. מצד החטא של האריות, הוא לא חטא, זה נעשה בעל כוחו. לכן זה לא מוזכר בכתוב. הוא חטא מאוד. הוא חטא בהריגת אוריה, חטא בלקיחת כבשת הרש, מה שהוא עשה. אבל כל הקטע הראשון, שהיה כניסיון, שהקדוש ברוך הוא הביא לו, למרות שהוא לא היה אמור להתעשות בדבר הזה. ודוד ביקש את זה, כמו שאומרת הגמרא בכמה מקומות, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה. והדבר הזה לא ראוי, ואיך הוא חטא בכלל? זו נקודה מאוד חשובה. איך דוד יחטוא כדבר הזה? כן, אז אתם מכירים את הגמרא בסנהדרין, שבא שטן נדמה לו כציפור, ודוד צד את הציפור, ובת שבע רוחצת אחרי איזה כברת, וזה פגע בכברת, ופיצץ אותה, ודוד ראה אותה. דוד המלך הוא לא צייד ציפורים. אין המלך משהו אחר, רק לצוד ציפורים מעל הגג. כל זה משל. מה המשל? רבי מאיר ורבי עקיבא היו מתלוטצים בעוברי עבירה. כך כתוב בקידושין דף פי א'. היו מתלוטצים ואומרים, מה עוברי עבירה עושים? בקלות. אפשר לדחות את היצר הרע הזה. פעם אחת נדמה להם השטן. נקישה יפה. זה מעבר הנהר וזה בראש הדקל. והם, רבי מאיר ורבי עקיבא, עולים. על הדקל, עוברים בשחייה, עוברים במהירות, להגיע לאישה. ועזב אותם באמצע. טוב, הם מוצאים עצמם, מטפסים על העצים להגיע לזה אישה. רבי מאיר ורבי עקיבא, אמר להם, תראו, אלמלא שהיו מכריזים בשמיים עליכם, יזהרו ברבי מאיר ורבי עקיבא, ותראו אותו, מה הייתי יכול לעשות לכם? זאת אומרת, מה זה אומר? תשימו לב. תלמיד חכם, ככל שהאדם גדול יותר, יצרו גדול יותר, חזק יותר. ומקוטר הזמן אני לא אכנס למה זה ככה. למה זה ככה? ויצרו של אדם גדול יותר, שככל שהוא גדול יותר בתורה, יצרו גדול יותר. אלא מה יש לו? שמירה. פשוט שמירה. זה מאזן את היצר הרע שלו. דוד ביקש ניסיון, הוא פשוט פוצץ את השמירה שהייתה לו. זה החבית. זה המשל. הוסרה השמירה מדוד המלך, כמו שקרה לרבי עקיבא ורבי מאיר. לכן הוא חטא באריות, בדבר הזה. אבל בעל כורחו, כמו שאומר דוד המלך, כן? זה לא מצב טבעי שלי. אבל היו חטאים קשים שבאו בעקבות הדבר. שהוא לקח אותה לאישה, וכאילו הרג אותו, לקחת על אישה, וכולם השחילו לשם גדול מה שנגרם, וזהו סבל מאוד. אבל דוד המלך עשה תשובה גדולה. הוא פתח פתח גדול מאוד לעם ישראל לעשות תשובה גדולה. גם מי שהוא גדול, הוא נפל, עשה תשובה, וזה היה תיקון גדול בסופו של דבר לעם ישראל. מה זה אומר לנו בקצרה, מה זה אומר לנו? שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, מאוד, בדברים האלה של הראיות. בפרט מי שהגיע לתפקידים ציבוריים, בפרט בציבור שלנו, שהוא ציבור שהוא פתוח יותר, צריך מאוד מאוד זהירות בנושא של הראיות, בדברים האלה, להישמר מאוד בדברים האלה, לא לבוא לידי מצב שיכול לבוא שלום להידחת, והיו לצערנו סיפורים, כמו שאתם יודעים. זה יוצא הרבה מאוד לזהירות, ו... בעזרת השם, נזהר, אז גם תהיה השמירה גדולה, שאדם לא יחטא ולא יבוא לידי קלקולים. באופן הזה, אז אדם יהיה נקי וטוב.